איזה ים. וואלה, בינתיים הים מאוד מפחיד אותי, גבוה מאוד. דגים כרגע אין. אני מנסה עם ג'יגים קצת בולטים, בגלל שהים עכור. שם צבעים זועקים, ורוד, כחול, סגול. העיקר שתראה אותו זה פלמידה או טונית גדולה ותיקח אותו. בינתיים הים גבוה, גבוה ומפחיד. אני אקח פה רוורס. כן, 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 ים גבוה מאוד. וואו, מפחיד. אני גם לבד פה היום, ולצערי עף לי הגן של המים. אלוהים יעזור לי, נראה איך נצליח להביא. במידה וננעל משהו, אם ננעל. בדרך כלל ים עובד, יש יותר עניין. בואו ננסה את המזל שלנו. העונה כבר יצאו כמה חתיכות יפות, בעיקר פלמידות של 3 ו-4 קילו. עוד לא באה בומבה של איזה 10, אבל אולי זה היום. אני עובד עם זנק, סוניו 100, משקלי זריקה 10 עד 100 גרם. כרגע אני עובד עם ג'יג 60, טווין פאוור 6000 PG, חוט מידה 3 של וריבס, 10 צבעים. והג'יג, מי שרוצה קישור, אני אשלח, ג'יג מעלי. 0 TK, חברה מאוד מומלצת, מאוד טובה, כבר נענו עליהם. אני חושב איזה... בכל סוגי הדגים אני כמעט בטוח שנענו עליהם. בכל צורתים. בואו נראה אם יהיה איזה נעילה, איזה משהו. או, זה ים גבוה, מלא. ים גבוה ומלחיץ. בדרך כלל בים עובד, הם באים פה קרוב, אז אני אתן לג'יג פה לרדת קצת, אולי יפתיע איזה משהו. מצד שני, אני לא רוצה שיתקע לי בסלעים. כבר בקרוב יש לי פה סלעים, אבל הפלמידות השנה הוכיחו לי שהם בכל מקום. בקרוב, ברחוק. כרגע ים רגוע. אין רתיחות מבחינת הרתיחות, כן? ים עובד. אבל מבחינת הרתיחות אין כלום. בואו נראה, אולי בהמשך יגיע משהו. וואי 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 וואי. פלמוד גדול. מלא, אין לי גנג'. וואי! אני חייב לעייף אותו, למה אין לי גנג', הולך שמאלה. עכשיו הוא בא איתי. וואי, איזה דפיקה הביא לי. עכשיו הוא ירוץ עוד פעם בטח. אני חייב לעייף אותו. וואי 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 וואי. הוא בא איתי. הוא בא איתי, אני פנטן. סוף סוף בא משהו יפה. רק מקווה שנצליח להוציא אותו. למה אני גם לבד וגם בלי גן. לא, זה ים. לא יודע איך אני אביא אותו.
חייב לעייף אותו. לא, יותר לא. יופי, הוא בא איתי. הוא בא איתי. חייב לעייף אותו. נסגור לו קצת. עכשיו הוא הולך לי ימינה. הוא ללכת ימינה. איפה הוא? תכף נראה אותו. וואי, איזה פלמוד, ימלא. עכשיו הוא ירוץ. רוץ, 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 רוץ. רגע, סיבוב. יופי, עשה סיבוב. אני חייב להביא אותו. חייב להביא אותו, רק מה שמפחיד אותי זה הים. עכשיו נסגור לו. בואי, אתה לא בורח. וואי, איזה פלמוד. חתיכה יפה. לא, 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 לא. יאללה, איך הוא נכנס שם, איך הוא נכנס שם. הנה, עכשיו אני אציא אותו. יו, איזה פלמוד. יופי, הוא תפס את הג'יק טוב. אני חייב לגרום לו לצאת רק. יואו, שלא יחתוך לי. יואו. הנה, הנה, הנה. וואי, זה ים גבוה. איזה ים עצבני. יואו. טוב, הוא התעייף, אני חייב להביא אותו עכשיו. יופי, עכשיו זה ההזדמנות. קשה שאתה לבד ובלי גנג'וד. בוא, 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 בוא. תן לי את החוט, החוט, החוט. איי. וואי, לקחו לי מים. זהו. איזה חתיכה יפה. שלך פלמוד. בקשר להצלחות. וואי, מה זה? יו, הנה, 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 הנה. זה חניתן, מה זה? היה לי חניתן, דפק לי את הג'יג. לא, לא יודע מה זה. לא, הוא מרגיש לי מוזר. זה חניתן, מה זה החרא הזה? הולך לצדדים. לא, אין לו פייט חזק, נראה לי זה חניתן. אני עוד פתחתי קצת. וואי, רץ. וואי, ים גבוה. זה פלמידה. עוד אחת, אבל לא גדולה. מונה, אני חשבתי זה חניתן. לא גדולה. עוד אחת. פלמידה קטנה. השתחררה, יופי, גם ככה רציתי לשחרר אותה.
חתך לי, לא מאמין. לא, חתך כן. איי איי איי. ידעתי שהוא לא נתפס טוב, הייתה לי הרגשה. וואי, איזה באסה. איזה באסה, איזה חיתוך מסריח. איי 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 איי. וואי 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 וואי, איך הוא חתך. איזה חיתוך, פלמוד. דווקא הוציא חוט יפה.